המילה שמופיעה בפרשת תזריע, ביום השמיני מול בשר אורלתו. כידוע ברית מילה מופיעה כבר אצל אברהם אבינו, אבל כל מוני המצוות מנו את המצווה רק לאחר מתן תורה. כמו שהרמב"ם אומר, המצוות שאנחנו מצטווינו זה לא בגלל האבות אלא בגלל מתן תורה, ולכן מניין מצוות המילה מופיעה בפרשתנו ביום השמיני מול בשר אורלתו. מצוות המילה מצווה מיוחדת, מיוחדת בכל קנה מידה. קודם כל אני אומר, היא מיוחדת בשמירה שלה. כמה שהיא מצווה קשה, ונאמר קשה להבנה, אדם צריך לפגוע בגוף של אדם, בגוף של תינוק חסר ישע, שאין לו בחירה חופשית, שלא שואלים אותו. אף על פי כן, אתם רואים, אנחנו רואים עד היום שהיא נשמרת בידינו, וחז"ל כבר קבעו לפני 2000 שנה, כבר אמרו לנו שזו מצווה שהיא נשמרת בידי עם ישראל. מדוע? זה תראו במקור 5 בצד שמאל. כן, תנא הרבן שמעון בן גמליאל אומר, כל מצווה שקיבלו עליהם בשמחה כגון מילה, דכתיב שס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב, עדיין עושים אותה בשמחה. וכל מצווה שקיבלו עליהם בקטטה כגון עריות, דכתיב הישמע משה טעם בוחן משפחותיו על עסקי משפחותיו, עדיין עושים אותה בקטטה. דליקא כתובה דלא רמו בתיגרא, אין כתובה שלא אין עליה מריבות. תמיד יש שני צדדים, תמיד יש זה, כן, כל דבר שזה קצת מריבות, כן? תנא רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל מצווה שמסרו ישראל עצמם עליהם למיתה בשעת גזירת מלכות, כגון עבודת כוכבים ומילה, עדיין הוא מחזקת בידם, וכל מצווה שלא מסרו ישראל עצמם עליה למיתה בשעת גזירת המלכות, כגון תפילין, עדיין היא מרופה בידם. כן, אז רואים שעל מצוות מילה מסרו ישראל את הנפש, וזה קשור לגזרות הרומאים, וכן, גם יוונים, גם רומאים, אנחנו רואים בכל ההיסטוריה היהודית הרבה הרבה גזרות היו על המילה, ועל זה מסרו את הנפש. אתם רואים היום שעל מצווה, על מה מביאה את תפילין שם, שם הקשרו פרק רבי אלעזר, כן, שם מדברים על תפילין, אלישע בעל כנפיים וכו', רואים שתפילין היה מצווה שפחות שמרו עליה, למרות שכמו שאמרתי, לכאורה תפילין מצווה הרבה יותר קלה ממצוות המילה, שהיא מצווה שמחיבה, שפוגעת, וכן הלאה וכן הלאה. שתי קושיות היו על המצווה הזאת. בעבר הרחוק קושיה אחת פילוסופית, אני אומר, והיום עולה קושיה שנייה. בואו נתחיל בקושיה הפילוסופית. הקושיה הפילוסופית, בזמן הרומאים, כן, אנחנו רואים את הוויכוח בין טרנוסטופוס לרבי עקיבא, מה פתאום? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יהיה נימול, היה בורא אותו נימול. נכון? זה המדרש תנחומה בפרשתנו המפורסם. אתם רואים במקור 4, מעשה ששאל טרנוסטופוס הרשע את רבי עקיבא, איזו מעשים נעים, של הקדוש ברוך הוא, של בשר ודם. אמר לו, של בשר ודם נעים. כנראה רבי עקיבא כבר הבין מה הוא רוצה, למה הוא חותר, אז כבר רבי עקיבא ענה לו תשובה שהיא מיד מעלה אצלו תהייה. מה זאת אומרת, של בני אדם נעים יותר משל הקדוש ברוך הוא? אומר, אמר לו טרנוסטופוס, הרי השמיים והארץ יכול אדם לעשות כרצה בהם? אמר לו רבי עקיבא, לא תאמר לי בדבר שהוא למעלה מן הבריות שאין שולטים עליו, אלא אמור דברים שהם מצויים בבני אדם. כן, אומר לה, אל תחפש משהו רחוק, תחפש פה משהו קרוב. אנחנו מעשינו יותר משובחים, יותר נעים של הקדוש ברוך הוא. מיד שואל אותו, טרנוסטופוס אמר לו, למה אתם מולים? וכנראה רבי עקיבא הבין שלזה הוא חותר, ולכן רבי עקיבא כבר ענה לו תשובה שתפתיע אותו, כן? אמר לו, אני הייתי יודע שעל דבר זה אתה שואלנו, לכך הקדמתי ואמרתי לך שמעשה בני אדם נעים של הקדוש ברוך הוא. הביא לו רבי עקיבא שיבולים וגלוסקאות, גלוסקאות זה עוגות, יותר טוב ממצות, כן? קצת, קצת ככה, אבל עוגות זה משוכלל, חומרים, חוץ מהבצק שמים בפנים. מה שמים בעוגה? שמרים, סוכר, נכון, ביצים, עוד ממולאות, ממולאים מה שנקרא, נכון? אמר לו רבי עקיבא, הביא לו רבי עקיבא שיבולים וגלוסקאות, אמר לו, אלו מעשה הקדוש ברוך הוא ואלו מעשה ידי אדם. תראה, מעשה ידי הקדוש ברוך הוא זה חיטים, תראה חיטים קשים, לא לאכילה, בקושי מאכל בהמה, ותראה איזה עוגה טובה, תראה איזה גלוסקה, אכלות, עוגות, מתוקות, תראה איזה מאפה טוב. אמר לו, אין אלו נעים יותר מן השיבולים, מה, אתה לא מודה שהגלוסקאות יותר נעים מן השיבולים? אמר לו טרנוסטופוס, אם הוא חפץ במילה, למה אינו יוצא ולד מעול ממי אמו? אמר לו רבי עקיבא, ולמה שררו יוצא אימו והוא תלוי בבטנו ואימו חותכו? כן? רצה להגיד לו, כאילו אתה לא שם לב, אבל עד שאתה שואל על המילה, כל תינוק יוצא לא מושלם וצריך לחתוך את חבל הטבור. נכון? גם בהמה עושה את זה. האם עושה את זה לוולד. חותכת עם השיניים, אבל גם אנחנו, נכון?
אתה צריך לתוך, כלומר, התינוק לא נולד מושלם, הוא לא יכול ככה להישאר בחבל הטבור. חבל הטבור, אליו הוא קשור כשהוא היה במאי אמו. מהרגע שיוצא לאוויר העולם, אנחנו חותכים את זה. ומה שאתה אומר, טוב, אז קודם כל הוא אמר לו בטבע, אתה שואל בטבע, הנה אני אראה לך בטבע, הטבע לא מושלם. גם במאכל הוא לא מושלם, אתה לא יכול לאכול חיטים, אתה צריך לעבוד בשביל שיהיה לך אוכל טוב. וגם בטבע עצמו של הלידה, התינוק לא נולד מושלם, הראיה, צריך לחתוך לו את חבל הטבור. זה לא תשובה. זה לא תשובה עדיין, תראה מה שהוא אמר, את התשובה המילה הוא יענה לו עכשיו, אבל קודם כל אומר לו, יש לזה תקדים. זה לא על מדע. זה בדיוק, יש לזה תקדים בטבע. עכשיו הוא אומר לו, מה שאתה אומר, למה אינו יוצא מעול? לפי שלא נתן הקדוש ברוך הוא את המצוות לישראל, אלא לצרוף אותם בהם, ולכך אמר דוד, אמרת השם צירופה. לא נתן המצוות, אלא לצרף בהם את ישראל. המהר"ל בתפארת ישראל בפרקים הראשונים מעריך בעוד, זה מאוד, מה זה לא לקרוא המצוות, אלא לצרף בהם את הבריות. אבל הכוונה היא, הכוונה הפשוטה, זה לא שהקדוש ברוך הוא צריך את המילה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה את מצוותיו. כשאנחנו עושים מצוותיו, אנחנו מצטרפים, כן? כמו ברזל שאתה מצרף באש, זה מצרף אותנו, זה עושה אותנו יותר טובים. אבל אני חושב שלכן, אם היית רק עונה את התשובה הזאת, אז התשובה הייתה, למה? ככה, לצרף את הבריות. כאילו, לצרף את הבריות לא צריך טעם. אבל אני חושב שדווקא ההקדמה של שני התקדימים שאמר רבי עקיבא, היא גם הסבירת הלצרף. נכון שהמצוות הן לצרף. המהר"ל שם אומר, הלצרף את הבריות בסופו של דבר, כי גם שתחפש טעם, תמיד יהיה לך קושייה בפרטים. שם הוא אומר, אם תשאל נגיד למה שחיטה, אז הוא אומר לך, שחיטה כי זה למנוע צער בין החיים. אז הוא שואל אותך, אז למה מהעורף, ולא, למה הצוואר ולא מהעורף? כן? או אני שואל אותך שאלה, אז למה בן פקוע מותר בלי שחיטה? יודעים מה זה בן פקוע, כן? במה נשחיטה? ויצא ולד חי, הוולד מותר באכילה, אין לו איסור עבר מן החי, כי הוא הותר בשחיטת תינוק, הוא בר ירך עמו, זה נקרא בן פקוע. כן, אז אומר המהר"ל, אם אתה לא צער בעלי חיים, אז מה, התינוק הזה עכשיו לא סובל? אומר המהר"ל, בכל דבר שתחפש את הטעם, תמיד תמצא איזה יוצא דופן, ביוצא דופן הוא לא יענה על הטעמים הכלליים. בסדר? מה אמרתי? אז זה לצרף את הבריאות. לצרף את הבריאות אומר, כאילו בסופו של דבר, גם כשתמצא טעם, בסופו של דבר אנחנו עושים כצייתנים כדי לקיים מצוות בורנו, וזה עושה אותנו יותר טובים, בזה שאנחנו מקיימים את מצוותיו. אבל כמו שאמרתי, גם המדרש הקדים פה שתי טעמים, הקדים פה שתי תקדימים, שהתקדימים נותנים טעם, ובעצם נותנים טעם, תראה, העולם הפיזי הוא לא מושלם, אז אל תתפלא שגם בעולם הרוחני אנחנו צריכים להשתלם כדי להשלים את עצמנו. כן, כלומר, כמו שהתינוק צריך לחתוך את הטבור כדי שהוא יחיה כמו שצריך, הוא לא יכול לחיות עם חבל הטבור מחובר, וכמו שהחיטה אתה לא יכול לאכול, אדם שיוכל רק חיטה ימות, כן, כך לא ניתנו המצוות, אלא לצרף, כך גם אנחנו כביכול צריכים השלמה רוחנית, וחלק מהשלמה רוחנית היא גם ברית מילה. אז רוב ההשלמה הרוחנית היא באמת ברוחניות, יש מצוות רוחניות שהן גם בגוף ממש. כשאני אומר את הדברים האלה, אני נזכר, יש ספר מקדש דוד. ספר מאוד חשוב, רב טוב, עם קרלין, אם אני חושב, עוד משהו. אחד מהאחרונים, נפטר לפני השואה, כתב ספר גם על זרעים וגם על קודשים. כן, הוא נפטר, ויש שם הקדמה של הבן שלו, איך הוא נפטר בשואה. אז הוא מספר שבפסח הוא לא חצה לאכול חמץ, הוא אכל חיטים, מצא איזה חיטים, כך אכל חיטים מזה, והוא פשוט, משהו היה לו בעיות מעיים ומת מזה. זה לא רצה לאכול חמץ. איך? זה המיטה, זה כיפה, לא? נכון, נכון. אז מה משהו כזה, הוא מספר את זה. תראו לי שם תיאור בשלם של הבן שלו, שם גם סיפור אלף לילה איך מצאו את הכתבים, הכתבים האלה הוא יחביר אותם בקו, ואחר כך הם נמצאו וכן הלאה. אבל בסדר, קיצור, אבל אדם לא אוכל מאכל חיטים, זה מה שאמרתי, זה לא זה. כדי לאכול אתה צריך לעשות מזה לחם, אתה צריך להשלים את הבריאה בשביל לאכול, ככה אנחנו צריכים להשלים את העולם הרוחני שלנו. נכון, השם אלוהים לעשות, העולם נברא לא מושלם ואנחנו משלימים, הקדוש ברוך הוא נתן בנו שכל בינה, העולם הטכנולוגי היום אנחנו רואים אותו בצורה מאוד מאוד בולטת, כמה אדם יכול להשלים את הבריאה, כמה אדם יכול לפתח, כמה אדם יכול להטיב, גם כמה אדם יכול להרוס. אבל יש לנו כוח, הקדוש ברוך הוא נתן לנו הרבה בינה, הרבה כוח, הרבה עשייה שאנחנו פתחים את העולם, אז אל תתפלא שגם בעולם הרוחני אנחנו צריכים להשלים אותו. כמובן, אני מדגיש, העולם הרוחני הוא נוגע גם בעולם הפיזי, כלומר המצוות הן מצוות מעשיות, בסדר? שלא תחשוב רק להשתלם מבחינה רוחנית, פילוסופית,
ולא רוחנית מעשית. לכן המצווה היא לחתוך בבשר החי באמת. זה לא רק מצווה במשל. כן? כלומר, יש הרבה דברים שאנחנו צריכים לתקן את המידות שלנו, לתקן את זה ברוחניות, אבל יש דברים שאנחנו צריכים לעשות בפועל. ותדעו, אפילו את זה הגמרא דנה, היו כאלה רצו להגיד, מי אמר לך שמילה זה באמת לעשות ברית מילה, ומי אמר לך זה צריך לחתוך את אותו מקום, אולי זה רק אליגוריה. כן, תראו, יש גמרא מפורמת, יש תוזמת בשבת, ומקור שתיים, שמואל וקרנה. כן, הגמרא אומרת, אבויית ויגודה, לא אמרת לכם, זה גמרא שבת קופחת, עמוד א', כן? שום את זה. בסדר? אז כתוב, הגמרא אומרת, שמואל וקרנה אבויית ויגודה דנער מלכה, כן? זה שם נער בבבל. חזינו למעד הקדלו ואחיר, ראו שהמים כאילו באים בגלים ונהיו מים אחורים. אמר לשמואל לקרנה, גב הרבה קטי ממערבה וחייש במי, וקדלו מי לקבו להפי קמי. אומר, גב הרבה מגיע כנראה מארץ ישראל לבבל, כן? בא ממערבה, והוא חש במאב. ולכן קדל ומאי על הקבול להפה קמי. אז המים גם כן נאחרים בגלל שהוא לא מרגיש טוב. רבנו חנן מסביר שם שהפך, הוא ידע שאחר כך תראו במשך הסיפור עלו בעיות מאיים, אז הוא אמר כנראה הם שתו את המים, כשהמים היו אחורים אז הוא הבין שיהיה לו בעיות מאיים, כי רב השמואל היה רופא. אבל לא משנה, קיצור הוא מזהה, יודע אדם גדול, מחכים להקביל את פניו. מי מגיע? מגיע רב, זיל תאי לקנקנה, בוא נתהה על קנקנו. אומרת הגמרא, אז על אשכח אל רב, מצאו את רב, מגיע רב, אמר לי מניין שאין כותבים תפילין, שואלים אותו, מתחילים לבחון אותו, שואלים אותו שאלות, לבחון אותו, שואלים אותו מניין שאין כותבים תפילין, אלא על גבי אור בהמה טהורה, אמר לי דכתיב למען תהיה תורת השם בפיך, מן המותר בפיך, מניין לדם שהוא אדום, בלכות נידה, שנאמר ויראו, כן, שדווקא צבע אדום אוסר, שנאמר ויראו מואב מנגד את המים אדומים כדם, ואז שואלים אותו, מניין למילה שבאותו מקום, תשובה, נאמר כאן אורלתו, ונאמר לאלן אורלתו. מה לאלן דבר שעושה פרי? אף כאן דבר שעושה פרי. כן, כמו אורלה בפירות, עץ עושה פירות. כן, אז גם פה זה דבר שעושה פירות, כלומר אותו מקום שמביא זרע, שמביא פירות לעולם, ילדים. כן? זאת אומרת, אגמה, אימא ליבו, דכתיב, אולי מלתם את, כן, אימול בשר אורלתו, אולי הכוונה ליבו, דכתיב, מלתם את אורלת לבבכם. אולי אוזנו, האם האוזנו דכתיב, הנה הרעלה אוזנם. אז אתם רואים שהלשון אורלה היא מוסבת לפעמים על אוזן ולפעמים על לב, ושם לא הכוונה שחותכים את האוזן, לא הכוונה שחותכים את הלב, אלא זה אליגוריה, אז אולי גם פה. אומרת הגמרא, דנים אורלתו תמה, מאורלתו תמה, ודנים אורלתו תמה, מאורלתו שאינה תמה. אז הוא עונה לו, כאילו יצא בסדר, היה לו תשובה. כן, לא אמר לו, תשמע, יש מסורת, מה אתה שואל אותי שאלות, מה לא ברוך, מה יש לך באמת אב אמינה? אבל כמו שאמרתי, ברור שזה שם, אבל רצו לשאול אותו, תגיד לי איפה זה רמוז בפסוקים. אז הוא אומר לו, דנים אורלתות תמה, מאורלתות תמה. הכוונה היא, בכל המקרים האחרים, אורלת הלב, כתוב אורלת עם סמיכות, אורלת הלב, אורלת האוזן. אבל איפה שכתוב אורלה בלבד, זה אורלת תמה, זה כתוב רק בברית מילה ובפירות, בפירות אורלה. בסדר? טוב, הוא נהנה, הוא היה מאושר מהתשובה שהוא ענה לו, אמר לי, מה ישמח? קרנה. שואל אותו רב, עכשיו רב שחוזר, כאילו העונה תשובה, שואל עכשיו אותה, מה השם שלך? הרי היה כתוב, נכון, שמואל וקרנה, אומר לו קרנה. אמר לו, יהיה לרב אך דתפוק לקרנה בעיניי, יהיה רצון שיהיה לך קרן בעין. הוא כאילו כעס עליו, כאילו, מה זה השאלות שאתה שואל? לסוף האלה שמואל לביתה, אוכל נעמה דשארי, וקסה דארסנה, ואשקה שיחרה, ולא אחווה לבית הכיסא, הוא רצה כדי לרפות אותו, כמו שאמרת, הוא היה רופא, הוא רצה שהוא יתאפק, ועל ידי זה שהוא יתאפק, אז יעבור לו החולי מעיים. וכן הלאה, זה הגמרא. אז מה עבר? מינה, מיניין לאורלה שהיא זה? אומר הרב, הרב מסביר ופן היה, כדי להוציא מדעת החושבים. תראו, הרב אומר פה פירוש נפלא, כן? אומר הרב במקור 3, למלות את ההיגיון למחשבה החודרת, שיסודות הקדושה הרוחנית מוכרחים להיות מקושרים בחומר. כלומר, היסודות, כן? יסודות הקדושה הרוחנית מוכרחים להיות מקושרים בחומר. כמו שהנשמה פועלת בעולם הזה, פעולתה בגבייה החומרית ודווקא על ידה. יש לנו נשמה שנתת בי תאוראי, אבל היא פועלת בגוף, בגוף הקדוש. אז גם פה המצווה צריכה להיות בגוף דווקא. וכן הסגולה הישראלית היא מוכרחת להיות קשורה בנושא החומרי של ארץ ישראל. גם פה יש אנשים טועים, מה צריך ארץ? מה אנחנו פתאום כאלה חומריים, כאלה מטריאליסטיים? העיקר זה רוחניות.
עשה כאן ארץ ישראל, אפשר לחיות גם בגלות, תעשה את הגלות ארץ ישראל. לא, לא, אומר הרב, המצוות הן בארץ ממש, בארץ ישראל, בעצים, באבנים, באדמה. אז המצוות שבגוף הן בגוף ממש, כמו שהנשמה היא נשמה בגוף ממש, כן? וכן הסגולה הישראלית היא מוכרח להיות קשורה בנושא החומרים של ארץ ישראל. העיר, העיר, מי העיר? העיר רב, כן? על הערך הקדוש של הברית החתומה בבשרנו, שהביטחון של סגולת ישראל המתנחלת לדורות בה, בה היא קשורה, כן? הביטחון של סגולת ישראל המתנחלת לדורות בה, בברית, בה היא קשורה. ולא מספיק בשום אופן איזה תוכן של מילה רוחנית כמו מילת הלב. עם כל הפאטר כל נעלה מאוד במערכה המוסרית של אדם, כמה שהמוסר דבר טוב וחשוב, זה לא מספיק. אחרי המעשים יימשכו הלבבות, המוסר הוא פועל אחרי מעשים ממש. ולא תספיק מילת האוזן והכשרת הנפש לשמוע ולקבל דברים נשגבים. כל אלה הם יכולים לשמש מפעלים, כן, כל אלה הם יכולים לשמש מפעלים, רק בזמן שהמילה החומרית הבשרית ממש, המשפיעה על דורות עולמים, היא נמצאת בתור יסוד המוסד לקביעותה של הקדושה על ידה. כלומר, אומר הרב, להפך, המוסר והמידות הטובות ייכנסו ברגע שיהיה לנו ברית ממש בתוך הגוף. כלומר, אתם מבינים מה אני אומר? כלומר, המילה הרוחנית היא תהיה כשיש מילה מעשית ממש. כמו שההשפעה והשכינה בארץ ישראל תהיה כשנהיה בארץ ממש. ושיהיה רוב ישראל עליה ממש, אז ינהג פה יובל, ינהג פה שמיטה מדאורייתא וכן הלאה. הקישור החומרי הממשי הוא יוצר את הקדושה, ולא ההפך. בסדר? נכון? כשהעולה בכל תמותה היא מסתלקת מהגוף הבשרי על ידי קדושת הברית העומדת לראות עולמים, אז יש הכשרה להסיר גם את חלקי העולה של הלב ושל האוזן. כלומר, בלי ברית מילה, בן אדם סתום, כן? והמילה היא דווקא באותו מקום העושה פרי, הבשר שעל ידו מתעלה גם כן כל התוכן הרוחני של העולה החלקית, דנים אורלתו תמה, מורלתו תמה, ואין דנים אורלתו תמה, מורלתו שינה תמה. אמר להם, העיקר קרמה ישמרך, תראו מקור שש, השם קרן משתמשים בו גם על האורה, שהיא מהירה ויצילית ורוחנית לגבי הערכה נגד הדברים החומרים הגסים. וגם השימוש של הבאה בשם של קרמה, קרן, הוא מתאים לקרן החומרית ומגושמת. אז קרן זה אור, זה דבר רוחני, וקרן זה גם דבר גשמי, קרן של פרה, קרן של בהמה, כן? רב רצה להסיר מעליו את התלונה שבואו לבבל וירידתו מארץ ישראל תהיה גורמת איזו השפלה לקשר הנצחי של האומה עם הארץ וקדושתה. שלא תחשבו שזה שאני יורד לבבל, אז אני אומר לא חשוב הארץ, לא חשוב החומר. ואני אומר, הקשר שהוא אמר לו על הברית, הוא קשור להוציא שלא, כן, הרי רב עכשיו יורד מארץ לחוץ לארץ, אז שם אפשר לחשוב כאילו, רב מיד ירמוז, הוא ירד שם להציל את התורה בגלות, כדי שהתורה תוכל לחזור לארץ ישראל. אבל לא שהוא מזלזל בארץ. לא שהתורה לא צריכה ארץ. כן? היה פעם תמיד חכם, אמר, היינו 2000 שנה בלי הגולן, אפשר להמשיך לחיות עוד בלי הגולן, חס ושלום. וכמו להגיד, היינו בלי תורה, זה נמשיך בלי תורה. כן? יותר מחצי מצוות התורה אפשר להתקיים, אז אדם יכול ככה להגיד כזה משפט, חס ושלום. כן, אז אומר הרב, לכן רב שהוא בוא, שבואו לבבל וירידתו מת ישראל, תהיה גורמת איזו השפלה לקשר הנצחי של האומה עם הארץ וקדושתה, והקפיד איך לא הורגש שכל מגבתו של רב, מה הוא בא? להאיר עיני הגולה ולקשרה מקדושת התורה, כי אם יהיה תורה, אז גם יחזרו לארץ, כדי שככל שכל ההרגשות הנפשיות של הכלל יתעלו ויזדקחו ויתארו משיגים האחורים שלהם, שבאו להם על ידי עזיבת התורה, ואז יוכלו כולם לחזור ארצה, ואז יהיה הכלל מוכן אל הגאולה ולשיבה לארץ אבות, לבנות אותה ולבנות בה בצורה של עוד והדרת קודש. ותפס את המשל של השם קרנה, שצריך להיות משמש למאור הרוחני כמו קרניים מידו לו, קרני שמש מזירים, ואז תעשה העין את פעולתה בבהירות ובעונג, אבל אם המושג קרן יהפך לקרן גשמית, ויכנסה בעין, הלא תעבר אותה ותחשיך את תורה. אמרו, כמו כן מוכרח הוא לצאת אל הגולה, שנפלה בשקיעה של בורות, ואז כמו כן מוכרח הוא לצאת אל הגולה. כן, כלומר הוא מוכרח, הוא לא עשה את זה כי הוא לא מעריך את הארץ, הוא לא עשה את זה כי הוא חושב שאפשר לחיות בלי ארץ ישראל חס ושלום, לא. כמו כן מוכרח הוא לצאת אל הגולה, שנפלה בשקיעה של בורות ועזיבת התורה, לימודה וקיומה, כדי שהרגשות הלאומיות הקדושות שהן מקושרות אל החומר, הנושא של הארץ, אל הגזע והאדם, כן? עוד פעם, כדי שהרגשות הלאומיות הקדושות שהן מקושרות אל חומר, הנושא של הארץ, אל הגזע והאדם, מה הוא מתכוון פה? ברית מילה, נכון? נכון, ברית מילה אל הגזע והארץ, כלומר יהודים, וככה לארץ, כדי שהרגשות הלאומיות הקדושות שהן מקושרות אל חומר,
הנושא של הארץ אל הגזע והדם, כל אלה יתעלו משפל חומריותם הגסה ויכנסו במעלות האצילות והרוחניות המהירה, ואז יאירו עיני ישראל ויהיו מוכנים לגאולה ולתשועת עולמים לצאת פרץ מחשכים אל נווה האורה ארץ הקודש. אז מה הוא מתכוון פה במשפט? אני עכשיו פתאום מתלבד. עוד פעם, כמו כן, מוכרח הוא יוצא לצאת אל הגולה שנפלה בשקיעה של בורות ועזיבת התורה, לימודיו קיומה, כדי שהרגשות הלאומיות הקדושות, שהן מקושרות אל חומר, נכון? כאילו הרגשות הלאומיות צריכות להיות קשורות לחומר, אל ארץ, נכון? הנושא של ארץ, אל הגזע והדם, מה הכוונה? הגזע אני מבין עם ישראל, נכון? אבל מה זה הדם? גם זה נראה נפש דווקא. גם הנפש מבחינה רוחנית שדם מנצית את הנפש, גם מבחינה רוחנית, שבכלל, הדם זה מה שמחייב, מזרים את כל האווירת מהלב לשאר האיברים בגוף. הכוונה פה שכל העניין של הקדושה עם החומר יהיה בכל האיברים. יכול להיות. יתעלו משפל חומריותם הגסה ויכנסו מעלות האצילות והרוחניות המהירה, ואז יאירו עיני ישראל ויהיו מוכנים לתשועת עולמים. אז מה שאומר, אני ירדתי כדי להכין את עם ישראל לעלות ארצה. ולא ירדתי כי אני מזלזל בארץ, חס ושלום. בסדר? אז לסיכום מה שאמרנו עכשיו, הברית היא דווקא בחומר, היא לקדש את החומר, לקדש את הגוף, היא במעשים. כל הקדושות והמידות הטובות שיהיו לנו, זה אחרי שאנחנו עושים במעשים ממש, שלא להתבלבל ולהפוך את המצוות כמו הנצרות לאיזה דברים רוחנים שלהם. לא, אנחנו עושים את זה דווקא. לכן המצווה הקשה הזאת היא דווקא בגוף. לא ניתנו המצוות האלה לצרף את הבריאות. נכון, אנחנו משלימים, גם בעניין הרוחני, העולם לא מושלם, ואנחנו באנו פה לעולם כדי להשתלם, כדי להשלים את העולם. בסדר? וזו התשובה של רבי עקיבא אוטולוסטופוס. אתה מדבר, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל שלם, אתה טועה. העולם לא שלם, כמו שהעולם הפיזי לא שלם, הוא נתן לבן אדם להשלים את העולם, כך העולם הרוחני לא שלם, הוא נתן לנו להשלים את העולם. רק השלמה הרוחנית היא גם במובן המעשי, שלא יהיה ואמינה, רק במובן הרוחני. כן. ששמואל וקרנה לא כל כך חכמים. למה? חס ושלום. זה רק למה? זאת אומרת, כי רב בא לירד... להפך, הם באו לבחון אותו. והוא ענה תשובה מאוד, מאוד עמוקה. הם באו לבחון אותו. הם רצו להגיד, תגיד לי, מאיפה הרמז שברית זה באותו מקום? מאיפה האורלה? תמצא לי. הוא ענה להם. הרב פה בא בעומק אומר, זה לא סתם. הם שואלים אותו, מי אמר? כלומר... כשהם שואלים מי אמר, זה לא שהם ככה חושבים עכשיו רב חידש להם, אלא הם רוצים לשמוע, בוא תגיד, מה נענה לפילוסופים, מה נענה לכופרים, מה נענה אתה מבין? מה נענה לאלה שאומרים, לא צריך ברית, העיקר זה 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 זה, למדתי את תורת השם בפיך, מה נענה לקראים? העיקר שהתורה תהיה בלב, אתה צריך להניח תפילין? טוב, למדתי את תורת השם בפיך, אתה מבין? מה נענה? אז הוא מסביר. זו התשובה. קודם כל הוא מסביר, מביא לך הוכחה מקראית, ואיפה ההוכחה שזה באמת ככה. כמו שאמרתי, לא צריך לענות, היום יש לנו מסורת, מה אתה שואל של להיות, מה אתה מבלבל את המוח, אנחנו דורי דורות עושים את מילה שם, אז מה נראה לך שזה לא שם? ברור שזו תשובה, אבל הם רוצים לעומק, וגם למה זה ככה? ואת זה הוא עונה. אז אני אומר, אם אמרתי עד עכשיו, בעבר הרחוק, הוויכוח, הפילוסופי היה, מה פתאום, אם השם ברא את העולם מושלם, מה אתה נוגע בבריאה, אתה כאילו מזיק לבריאה. היום אני חושב שזה לא הוויכוח, עיקר הוויכוח היום, כל התנועות היום, עד היום באירופה האנטישמית היום, כל הזמן אתם שמתם לב, עכשיו היה בגרמניה, עכשיו היה בזה, כן? ילד שעשו לו ברית מילה, תבע את ההורים שלו במדינה בארצות הברית, והוא קיבל על זה פיצויים, כי מה פתאום הם נגעו בו, היום פתאום זה זכות החיות לחיות, כן? זכות האדם, באיזה זכות אתה פוגע, באיזה זכות אתה פוצע את הבן שלך, הזכות והזכות והזכות, כן? חופש האדם וחירותו וכל הדברים האלה. וזה גם חשוב, אני אומר, כי אני חושב שזה אולי ההבדל המהותי בין תורה לבין כל הדת החדשה של זכויות וזכויות. אנחנו רואים שהאדם נולד לעולם של חובות, ולא רק של זכויות. והתינוק עוד לפני שהוא בכלל יכול להחליט ולבחור, לא שואלים אותו ומכניסים אותו לעולם הזה של חובות. כן? אצלנו זה לא שאלה. מי הזכות שלך? מניין הזכות שלך? למול את הבן שלך, שהוא יהיה גדול, אם הוא רוצה, הוא יעשה את זה לעצמו. מה פתאום שאתה תעשה לו? זה הכל בנוי על תיאוריה, כן, על דת חדשה, שהכל זכות. אנחנו רואים שאדם נולד לעולם של חובות, ולא רק לעולם של זכויות. כל יסוד של תורה ומצוות הוא הדבר הזאת, כן? הוא הדבר הזה שאנחנו, כן? אנחנו בעולם של חובות.
החברה המערבית היא מונעת מזכויות, זכויות, זכויות, ואנחנו אומרים שלא, יש לנו הרבה חובות, חובות מוסריות, וזה מתחיל, אנחנו אומרים, בלשת עצמותינו, זה מתחיל מהילד שלא יכול לבחור. וזו מצווה שתלווה אותו כל החיים. אבל גם ביהדות יש עניין של חופש בחירה ו... בטח, כל דבר יש גם ביהדות, כל דבר הם כמעט לקחו מאיתנו, רק מסלפים את זה. אז זה נהיה דת החופש. בטח שיש בחירה, אבל זה גם לא סוד שביהדות יש כפייה. יש בדין כופים על מצוות עשה, ויש בדין כופים על מצוות לא תעשה. אז יש משהו בבחירה, כמה הוא חשוב וכמה הוא זה. דיברנו על זה, אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו של השיעור. כי אתה רוצה לשאול על בחירה או לא בחירה, אז באמת יש יסוד של בחירה. וכל העולם הוא בחירה חופשית. וכמעט על הכל אדם, הרמב"ם אומר, יסוד הבחירה החופשית, אחד היסודות הגדולות של התורה. מצד שני, ברור לנו שיש גם כפייה. והכפייה היא, כשאתה מבין שזה פוגע באומה, אז אתה מבין. גם העולם המערבי מבין שצריך לקפות. אם אדם משתולל בכביש, אז קופים עליו ומוצאים, לוקחים אותה ראשונה, לוקחים אותה אוטו, רק אתה מסכן את החברה. ואנחנו היינו חיים ברמה רוחנית, שאדם עושה עבירה, אנחנו מבינים שהוא מסכן את החברה, כמו אכל שמעל בחרם, ובגלל זה נהרגו 36 חיילים. אז היו מבינים שזה כמו אדם שחופר חור בחדר בספינה שלו, והוא מטביע את כל הספינה. בסדר, אז גם לנו יש איזון בין החובות לבין הזכויות. אני רק אומר זה אצלנו בגנים, כאילו הילד עוד לא בחר, הוא נכנס לעולם הזה של מחויבות, וזה הברית. וזה לא סתם שהברית מעלים באותות כילד קטן עוד לפני שהוא בעל בחירה חופשית. זה בעצם מחדיר לנו, אנחנו זה ילווה אותם כל החיים. הברית זה הרי המצווה היחידה שאי אפשר להיפטר ממנה כל החיים. נכון? אי אפשר להיפטר ממנה. כל החיים אפשר להיפטר ממנה, היא מלווה את האדם, זה אותו מדרש מפורסם של דוד המלך, שאמר שכן, כשהרגיש ערום מן המצוות, הלך לבית התפילה וערום מן המצוות, נזכר במילה ונרגע. כן, יש מצווה אחת שהם לבד, דורשי רשמות תמיד אומרים, הרי סבתנו רק בברית מילה, אומרים כשם שנכנס לברית, כן, ניכנס לתורה, לתורה על חופה, נעשים טובים. למה לא אומרים כשם שנכנס לבר מצווה, כן, ניכנס לתורה על חופה, נעשים טובים, או כשם שנכנע, כשם שעשה מצות, מצוות תפיית מצות, כן, תכנסו לתורה על חופה, נעשים טובים. והם אומרים, כי בברית, זה מצווה שאתה לא יכול להיפטר ממנה. עשו לך את הברית, זה מלווה אותך כל החיים. אז אנחנו רוצים שכמו הברית שאנחנו לא יכולים להיפטר, אז ככה כל המצוות כולם, הן יהיו קשורות אלינו כל החיים. הייתי לפני חודשיים אצל הרב אוירבך, והוא חידש לי שכשהרמב"ם כתב את היד החזקה, אז במורה נבוכים הוא כותב מה הסדר החלוקה שהוא הולך לכתוב, באיזה הלכות ייכנסו בכל ספר. ובמורה נבוכים שהוא הכניס את הלכות מילה, הוא כתב שהוא הכניס את זה בסדר קדושה. בסוף הרמב"ם הכניס את הלכות מילה בסדר אהבה, בספר אהבה ולא בספר קדושה. קדושה זה הלכות איסורי ביאה, מחלות אסורות, נכון? זה ספר קדושה. מה יש עוד בקדושה? איזה עוד יש? שחיטה. זה הכל אותו דבר, כן? איסורי ביאה, מחלות אסורות ושחיטה. כן? הוא רצה להכניס את זה בקדושה. אז זה ברור למה. כי מה? כי זה, אנחנו קדושים בזה שאנחנו לא אוכלים מחלות אסורות. אנחנו קדושים בזה שאסור לנו לעשות ביות אסורות. אסור לנו להתאמה עם הגויים, אסור לנו לבוא על הגויים, אסור לנו להתחתן עם הגויים. אנחנו קדושים בזה שאנחנו צריכים לשחוט את הבשר ואוכלים בהמה טהורה ולא בהמה טמאה. אנחנו קדושים כי הגוף שלנו קדוש, כי יש לנו חותם עוד ברית קודש שאין את זה אצל הגויים. לא כזה ברור, איך? לא כזה ברור, אם אתם סוגים שם, מדברים על עריות, מדברים על בהמה, זה המקום היחיד שכתוב קדושים תהיו, כי קדוש אני. אבל זה במילה, אני לא זוכר שכתוב דבר כזה. הרמב"ם מבין כנראה שזה פשוט שזה קדוש, כי כמו שאמרתי, ישראל נקראים מולים, ואומות העולם אפילו הם ערלים, אפילו הם מולים נקראים ערלים, ועם ישראל לישראל קדושים, אז המילה היא הסמל היהודי. מצד אחד, תסתכל מדרש תנחום על הפרשה שלנו, הוא ממשיך על זה, שם שדאי, אומר שלנו את השין פה ואת הדלת ביד, והיוד זה, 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 זה חותם עוד ברית קודש, וכן הלאה וכן הלאה. אני רק אומר, מה אמרתי של הרב אוירבך? בסוף הרמב״ם שינה את זה. בהקדמה שלו, אף אחד לא שם לב, תמיד מדגים על ההקדמה, ההקדמה היא גם של הרמב״ם. בהקדמה הוא כותב איך הוא חילק את הספרים. אז תראו ששם בספר אהבה הוא מתנצל, למה הוא הכניס את הלכות מילה באהבה ולא בקדושה? כן? אחרי שאתם מכירים את מורה נבוכים, אז אתם מבינים למה הוא העריך. תפקו שנייה את הדף, תראו במקור 16, אתם רואים? הספר השני של ספר אהבה,
אז כותב הרמב"ם, מכלול בו מצוות שאין תדירות, שנצטוונו בהם כדי לאהוב את המקום ולזוכרו תמיד. הוא אומר, אני מכניס בספר הזה דברים שהם תמידיים, שזה תדיר, שהם דבר שהוא תדיר, הוא גורם לך אהבת השם. כן, ולזוכרו תמיד, כגון קריאת שמע ותפילה ותפילין וברכות. עכשיו, מילה זה תדירה, מילה זה מצווה חד פעמית, עשית אסורת לך, שהיית בין שמונה ימים ומאז לא עשית את המצווה, אז הוא צריך להתנצל, אז למה מילה זה בכלל? היפה, אז הוא אומר, הוא מילה בכללם, לפי שהיא עוד מבשרנו, להזכיר תמיד בשעה שאין שם לא תפילין ולא ציצית, וכיוצא בהם, הקראתי לספר אבא. אתם רואים, אז בשורה וחצי הוא מתנצל, ואתם מבינים שהוא רומז למדרש המפורסם שאמרת על דוד המלך. הוא אומר, נכון, המצווה, המעשה של המצווה היה אולי חד פעמי. אבל התוצאה של המצווה מלווה אותנו כל החיים. וכיוון שהיא מלווה אותנו כל החיים, זה כמו תלית וכמו תפילין. להפך, הוא אומר, אפילו כשאין לך תלית ושאין לך תפילין, שאתה בבית אחד ותערו מן המצוות, המצווה הזאת לא יכולה להיות תערום ממנה. היא תלווה אותך כל החיים. בסדר? אני חושב שבתת מודע, כיוון כמו שאמרתי, שעם ישראל הוא הכניס לעולם עול תורה ומצוות, עול מלכות שמיים. אנחנו עולם של חובות, אז גם ישראל רחוקים שומרים את המצווה הזאת. הרי כמו שאמרתי, זה לא ברור, תסתכלו על המצוות. מה, לא יותר ברור לשמור שבת? מן השאלה לשמור ברית מילה? שאלו את כל השמאל החילוני הרדיקלי, הרי מצוות מילה, כמו שאמרתי, המצווה הכי מוזרה, זה. כן, מי שרחוק מיראת שמיים, היה אומר לך, זה מעשה פגני, מה אתה, זה כמו איזה מולך, או כמו איזה, כל מיני דברים, מה אתה פוגע, מה אתה משחית, מה אתה פוצע וכן הלאה. כאילו אפשר, כן, מי שהיה רוצה לגחך, איך לעשות, והמצווה שמורה, אז כנראה, כמו שאמרתי, ישראל בלי שיודעים להסביר את זה, זה בתת מודע, הם מבינים כמה המצווה הזו היא מצווה חשובה. ופה אני רוצה להרחיב, תראו עד כמה היא חשובה. אין לנו הרבה מצוות שאנחנו עושים איזה עסק גדול. מה הכוונה העסק? בעשרה. בעשרה. חשבתם שהרבה בתרי"ג מצוות, כמה מצוות אנחנו צריכים לעשות בעשרה? אז זה בנוי על פרקת רבי אליעזר, על מדרש, בפרקת רבי אליעזר כתוב, בפסוק שאמר דוד המלך, כתוב עלי עשור ועלי נבל במקור שבע. כתוב, טוב להודות להשם ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. אז הוא מסביר את הפסוק, מה זה עלי עשור ועלי נבל, עלי, כן, וכמו שאמרתי, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. יש פה עדות, להגיד בבוקר חסדך. אז המדרש אומר, אתם רואים? אומר, כל עדות נאמנות לישראל בעשרה. הכינור שהיה מנגן בו דוד בעשרה נימים, עדות. אם חזל, הכינור הזה היו עשרה נימים, עשרה חוטים, בהם הוא היה מנגן, עדות. זכורה, מה כל כך חשוב שהכינור היה לו עשרה חוטים, אז זה משהו טכני, אבל כנראה בעצם מה חזל באים להגיד לו? אל תחשוב שהכינור שדוד ניגן, זה סתם איזה מוזיקה פרטית לעצמו, שהוא נהנה מזה והיה איזה מוזיקאי והוא ניגן. תקשיב, עשרה אצלנו זה קהל, עשרה אצלנו זה ציבור. אז עם הכינור שדוד המלך יש לו עשרה נימים, זה אומר שכל השירה הזאת וכל המוזיקה שדוד המלך עושה בכינור הזה, זה דבר של כלל ישראל. כל ישראל, כל התפילה במניין תהיה בנויה על זה. כל הפסוקי דזמרה, כל תהילים, כל הזה, כל כך כן. כלומר, זה לא היה משהו פרטי, זה היה משהו ציבורי. יהיה בזה עניין של מניין. כן, אז זה רמוז בעשרה נימים שהיה בכינור. הלאה, ממשיך המדרש. ברית מילה בעשרה, עדות. המת בעשרה, עדות. ברכת השם בעשרה, עדות. חליצה בעשרה, עדות. ברכת נישואין בעשרה, שנאמר ויקח בועז עשרה אנשים. מה זה ברכת השם, דרך אגב? איך? אני מתלבט, אז כלל אמרת לנו שכאילו אם מישהו מקלל, הוא צריך לקלל בפני עשרה יהודים, בפני עשרה דווקא. כמו כאילו מצוות קידוש השם. חשבתי אולי זימון, אבל זה גם קשה לי. נראה לי בסנדים, זה לאחר שהוא אומר יקי יוסי יוסי, אז מבקשים שהוא יגיד את זה נראה לי מול. עשרה. אני חושב, אולי, כן, אני גם חשבתי עשרה, כאילו, התלבטתי, זה לא מה שהילל אומר, אולי כאילו ברכת השם, הכוונה היא נברך ללוקינו שאכן משלו, אבל זה יותר נראה לי, ברכת השם בדרך כלל זה ביטוי, לזה קוראים זימון בעשרה, ברכת השם זה ביטוי כלילת השם, לשון סגינו, אז כך נראה לי. עכשיו תראו, צריך להעריך בזה, מה זה כל אחד מהדברים האלה? אבל אלה המצוות שאנחנו נוגעים בהם בעשרה, וזה נתפסק בשולחן ערוך. אגלה לכם, כאילו היה לי שאלה לא מזמן, לצערי מישהו מהיישוב, שהיום כבר לא דתי, נולד לו בן,
הוא בקושי הסכים לעשות ברית, אבל הוא אמר, לא נראה לו כל החגיגה שחוגגים, אוכלים וזה, הוא מוכן שהמואל יבוא אצלו הביתה ויעשה את הברית. אבל כיוון שיש לו אבא, הוא קיבל את האבא, אז הוא אמר, מה הוא אומר? אז שאל אותי. אמרתי לו, תקשיב, זו מצווה שמסרו עליה את הנפש שתהיה במניין יהודים. לא מסרו עליה את הנפש רק על המצווה, אלא מסרו עליה לציבוריות של המצווה. לפני ש... אז כבר ראינו את המקום שצריך להיות עשרה, אבל כבר אני מראה לכם שתי גמרות שמפורש רומזות שהיו עושים עסק מהברית מילה. מה הכוונה? עסק רעש, ציבוריות. כן, הגמרא אומרת במקור שמונה, תנו רבנה צדק צדק תרדוף, הגמרא בסנהדרין, אליך אחר בית דין יפה וכו' וכו', אחר רבן יוחנן בן זכאי לברור חיל, אומרת הגמרא תנא, כל ריחיים בבורני, שבוע בן, שבוע בן, אור הנר בברור חיל, משתה שם, משתה שם. היה גזרות של הרומאים נגד ברית מילה. אז רצו לעשות ברית מילה, היו אומרים מילת קוד, כך רש"י אומר, נכון? כן? כל ריחיים שנשמעים בבורני מקום, שבוע בן, סימנו שיש שם ברית מילה, כשמחיז ואומר שבוע בן, והריחיים סימן לשחיקת סממנים למכת התינוק, ושת שמד היה שגזרו שלא למול, והיו יראים להוציא קול, וקבעו סימן זה, אור הנר ברוב חיל ביום, או נרות נראים עלי, הרבה בלילה, סימנו כמו שצועק משתה שם, משתה שם, על שם שהוא לסוף שבוע, כלומר יש פה חתונה. למה צריך לבוא? בשביל מה לעשות? יש גזרה נגד הברית? הבנתי. אז תעשה ברית בחדרי חדרים. נכון? תעשה ברית בחדרי חדרים. מה אתה צריך לעשות אנשים? אתם רואים שהם מסרו את הנפש לעשות את הברית בציבור. הם צריכים מילות קוד. אתם מבינים מה אני אומר? לכאורה עם הברית זה, מה חשוב כל כך עזרה? וכך תעשה ברית, תחתוך וזה, תביא מועל. מה אתה צריך לעשות עסק? לא, הם עשו עסק, הם עשו סעודה. הבינו מוזמנים, היו צריכים לעשות מילות קוד, שהרומאים לא ידעו, אבל הם עושים את הברית. זה גם מופיע בגמרא בבבא בתרא, כן? מסוף פרק חסת הבתים, בדף סמך, עמוד ב', כן? מקור 9. ומיום שפשטה מלכות הרשע שגוזרת עלינו גזרות רעות וקשות ומבטלת ממנו תורה ומצוות, ואין מנחת אותנו להיכנס לשבוע הבן, כן? והמגלל ישוע הבן, רש"י אומר ברית מילה, דינו שנגזור אתכם שלא לישא אישה ושלא להוליד בנים. אז שימו לב את הביטוי. אין מנחת אותנו להיכנס לשבוע הבן. תגיד, אין מנחת אותנו לעשות ברית מילה. אבל לא, אין מנחת אותנו להיכנס לשבוע הבן. כן? סוף השבע, שבוע הבן, שבוע הבן, רש"י אומר שם, לא, לא, גזרתי רש"י, אבל זה, זה ברית מילה. לא לתת לנו לעשות ברית, זה היה גזרת הרומאים. זה, זה זמן של גזרות מרד בר כוכבא באזור הזה, שאז היו גזרות הדתיות, ואחד הגזרות היו על ברית מילה, שהיא לסוף שבע. אבל שימו לב מה כתוב, לא כתוב לא מנותים לנו לעשות ברית או מבטלת מצוות ברית. כתוב אין מנחת אותנו להיכנס לשבוע הבן. אתם מבינים, רואים שהיה עניין בנוכחות האנשים במצוות הברית. כלומר, הרומאים לא רק הרגו את מי שעשה ברית, אלא הם הרגו גם את מי שהיה נוכח בברית. אתם מבינים, זה מה שכתוב, אין מניחים אותנו להיכנס לשבוע הבן. לא נותנים לנו להיכנס לברית מילה. להיות נוכחים שם. בסדר? אז רואים שמה? רואים שיהודים, למרות הגזרה, זו הייתה גזרת מוות על אלה שעושים ברית, נכון? אתם רואים שבכל אופן, כלומר, הבאתי הרח, הרח על הגמרא שם אומר שזה הסימן למילה, אור הנר וברור חיל, והוא אומר, והכל נכנסים בזכות סימן זה. כך הרח כותב שם. בגמרא בסנהדרין, הכל נכנסים. כלומר, פירוש זה היה שיבואו מוזמנים. נכון? אז אתם רואים שהדבר הזה היה בעשרה, והקפידו על עשרה, ואני אומר אפילו מסרו את הנפש על העשרה. וכמובן, השולחן ערוך פוסק זה להלכה. כמובן שאם אין עשרה, אז לא תגיד שבגלל זה לא תעשה ברית. לכן פוסק השולחן ערוך במקור 12, כן? איכא דאפשר אבדינא למילה בעשרה, איכא דלא אפשר אבדינא בפחות מעשרה. לא תגיד שאם אין עשרה, אז לא יעשה. זה לא יעכב את המצווה. אבל איכא דאפשר, עושים בעשרה. לכן כן, חשוב מאוד לעשות מניין, חשוב מאוד לעשות את זה בציבוריות. בסדר? לפחות עשרה יהודים. אבל זה מצווה שלא מסננים עליהם. איך? זה מצווה גם שלא מסננים עליהם. נכון, כל מי שבא, נכון. וחז"ל אומרים גם כן, הבאתי את עמדה שתנחום, אתה רואים מקור 11 בצד שמאל למעלה. בואו ראה, ביום השמיני ימול, אין כתיב שם שיוציא הוצאות על המילה. כן? כתוב לימול, לא כתוב שלילה תקנה עכשיו אוכל ותעשה קייטרינג ותשלם מאוכל, זה לא כתוב, אבל אף וכן בואו ראה כמה ישראל מחבבים את המצוות שהם מוצאים הוצאות כדי לשמור את המצוות ולשמוח בהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם משמרים את המצוות, תשמחו בהם, אני מוסיף לכם שמחה, שנאמר ויאספו הנביאים בהשם שמחה.
אז אנחנו שמחים, משקיעים בזה סעודה, משקיעים בזה מוזמנים. כן. למה אנחנו שמחים במצוות המילה? רגע, אז הנה, שנייה, למה עוד מטרה? זה כמו שאמרתי, ממצא יסודית, אבל שנייה. קודם כל, אני רק חוזר, אז על מה צריך עשרה? בואו נמצא את המחנה המשותף לכל המצוות שהוא אמר. הוא אמר, הכינור עשרה, ברית מילה זה עשרה, מת זה עשרה, ברכת השם עשרה, חליצה עשרה, ברכת נישואים עשרה. תראו, כל הדברים האלה אני חושב שהם דברים שמקשרים אותנו לכלל ישראל. כן? נישואים זה ברור, אדם מתחתן, ברור שצריך להיות, איך? גם חליצה, כי זה כמו גירושי, תכף תראה, למה צריך את הדבר הזה? ברכת נישואים זה פשוט, נכון? אתה לא מתחתן, זה לא משהו סודי, זה משהו שצריך להיות לזה ציבור, צריך להיות לזה, א', אתה מקים משפחה בתוך כלל ישראל, עוד חוליה בשרשרת הדורות, נכון? אז עוד משפחה בעם ישראל הוא חלק מכלל ישראל, זה לא משהו פרטי. זה שאתה מתחתן, אתה מקים, אתה עכשיו נכנס לכלל ישראל, אתה מקים משהו שהוא כלל ישראל, בית צריך גם אפילו הלכתית, כדי שיהיה הכל, שהאישה הזאת תהיה שתיש, ואם אחר ההוא נעלם, אז כולם יודעים שהיא אשתו, ואם יש לה בנים, אז יודעים מי האבא ומי האמא, זה דבר שאי אפשר להסתיר אותו, זה דבר שמצווה לפרסם אותו. בסדר? אז אנחנו עושים. ממילא גם חליצה זה קשור בדבר הזה, כדי שידעו שהאישה הזו מותרת, ולא... חוזרת בגלל ישראל. איך? לא, אבל הכוונה היא הפרסום שהיא מותרת, כי ברגע שזה, אז היא כאילו, היא שומרת יבם, אז החליצה מאוד חשובה מבחינת הפרסום. בסדר? מת, עכשיו תגידו לי. אז אני אומר, אני חושב שברית מילה ומת, זה השני הקצוות. הברית מילה, הוא נכנס לכלל ישראל, אז נכון, הוא יהודי גם בלי מילה, כמו שהמשנה מדרים אומרת, שישראל נקראים מולים, גם אם לא עשו בפועל. אבל כמו שראינו מקודם בעין היה, הקדושה תחול על ידי המעשים, על ידי שיהיה ברית, יהיה כלי שיכיל בתוכו את השכינה, את הקדושה. אז גם פה, התינוק נכנס בעשרה, כלומר זה לא מצווה פרטית, אתה נכנס בזה לכלל ישראל, זה מצווה שהופכת אותנו, אתה בחרתנו כל היום, אנחנו שונים מאומות העולם, אבל על ידי זה שאנחנו יש לנו חותם ברית שטבוע בגופנו. אז זה לא מצווה של משהו פרטי, זה מצווה של כלל ישראל, אנחנו חלק מכלל ישראל בדבר הזה, אנחנו נכנסים לכלל ישראל בדבר הזה, נכון? אז אני אומר, גם אדם שנפטר להבדיל, אתם שומעים, גם אדם שנפטר להבדיל, אני אומר, גם שם זה הרעיון הזה. לא תחשוב שאדם נפטר, כלומר, תקשיב טוב, הוא היה חלק מכלל ישראל, וצריך לדעת, כן? אני אומר, כאילו, מה זה עדות? הרי המדרש אומר, זה עדות, כן? יש, אני אומר, אירועים שאדם עושה לעצמו, אבל יש מצוות שאתה עושה אותם, אתה חלק מכלל ישראל. נכון? כשאתה עושה חתונה, רחל ולאה, אתה אומרים, יתן השם הקים את האישה בעלי בדרך כלל, כרחל וכלה שבנו את בית ישראל. אם אתה מבין שאתה בונה עכשיו משהו שהוא חלק מבית ישראל, אז זה דבר כללי. כך אתה יוצא מהרובד הפרטי של איש אישה, ואתה מחבר את זה לרובד הכללי. כן? אני אומר, גם כשאדם נפטר, והוא רוצה לחשב כחלק מעם ישראל, כן? אז החלק שלך שנעלם, החלק של אותו אדם שנעלם, החיסרון שלך הוא חיסרון לכל עם ישראל. אז עם ישראל מעיד בזה, צריך ציבור. נכון? אז אני אומר, בכל מצווה אנחנו אומרים בשם ייחוד, בשם כל ישראל. אבל יש מצוות שיש להם עניין ציבורי יותר. כן? לברכת נישואין יש לי איזה עניין ציבורי להפוך את הבית הפרטי שלך לבית של כלל ישראל. כן? יש אדם שהוא... שהוא מבטא יותר את הכלל. פה, כן, זה... אני אומר, לפי זה, כאילו, התיקון של העולה הוא לא רק תיקון עצמי, אלא הוא תיקון של העם, כן? אתה לא מתקן, אלא עם ישראל נהיה מתוקן. כל יהודי שעושה את הברית, זה עוד תיקון בעצם לעם ישראל. אז קודם כל, אתם רואים שהמצווה הזאת, כמו שאמרתי, היא מצווה מיוחדת. לכן זה לא סתם שישראל סמכו בה, ישראל הוציאו עליה הוצאות, שישראל עשו בה סעודת מצווה, ושישראל עשו אותה בציבוריות. ממילא כל השבחים שנכתבו על המילה, על הדבר הזה, וזה גם כתבו בפוסקים, הבאתי את הטור, אתם רואים מצוות עשה, מקור 10, כן, מצוות עשה לכל אדם ישראל שימול את בנו, הוא מצווה גדולה עם אישר מצוות עשה, תראה מה אומר הלל, הוא גדולה עם אישר מצוות עשה, שיש בצד קראת, קודם כל לפי העונש, אתה רואה שהיא מצווה יותר גדולה, כי מה? כי יש בה קראת, יש לנו רק שתי מצוות עשה שיש בהם קראת, מצוות מילה ומצוות פסח, יפה. וגם נחרטו עליה 13 בריתות בפרשת מילה, ולא נקרא אברהם שלם עד שנימול, יתהלך לפניי ויהיה תמים, הוא נקרא תמים רק אחר המילה, ובזכותה נקראת לו ברית על נתינת הארץ, והיא מצלת מדינה של גיהנום, כמו שאמרו חכמים שאברהם אבינו יושב בפתחה של גיהנום, ואינו מניח להיכנס בו לכל מי שנימול. היא מצלת מגבינה של גיהנום, ותראו, רבי יוסף הביא לזה מקור, הביא לזה את הגמרא בעירוב עם דף י"ט עמוד א',
כן, ששם כתוב, ריש לקיש אומר, פושעי ישראל שיורדים בגיהינום, אברהם אבינו נמצא בפתח של הגיהינום, והוא מוציא כל יהודי שהגיע לגיהינום. חוץ מיהודי אחד שלא מצליח להוציא אותו, מסוג אחד של יהודי. מי זה? מושך בעולתו. איך? מושך בעולתו. כן, אבל מה זה מושך בעולתו? אז המדרש אומר, מי שבא לגויה, כביכול, ככה המדרש אומר, שלוקחים את האורלות ומכסים לו את ה... מילה, כאילו הוא לא נימול, ואז אברהם אבינו לא מזהה אותו. אברהם אבינו מזהה את המת לפי המילה. ההוא שבא לגויה, הוא כאילו לא נימול. הבית יוסף הביא את זה, אתם רואים את מקור 13, אמר ריש לקיש, פוסעי ישראל, אין אור הגיהינום שולט בהם, אלא עד הכתיב, מה, באמת? אבל עד הכתיב עוברי בעמק הבכה. מתגמרא, זה אהו דמחי ואהי שעת הגיהינום, ואתי אברהם אבינו מסיק לו, בא אברהם אבינו ומוציא אותם, ומקבל להו. הוא מקבל אותם, כאילו הוציא אותם מהגיהינום מגן עדן. אברהם אבינו עובד שעות נוספות בגיהינום, להוציא כל יהודי משם. חוץ ממי, בר מישראל הבא לגויה, דמשכה עורלתו ולא מבבשקרלי. רש"י אומר, לא מבבשקרלי, הכוונה הוא לא מזהה אותו. כי הוא, העורלה שלו מכוסה. כביכול הוא לא נימול. כן, אז שם, תראו במפרשים, אומרים שכאילו הקדוש ברוך הוא לוקח את העורלה שנחתכה ומחזיר אותה לאחד שבא על הגויה. כלומר, משכה עורלתו ומושכה עורלתו ודומה כמי שאינו נימול, ולפיכך אינו מכירו שהוא יהודי. בלי להבין הרבה, אתם רואים, והבית יוסף הביא את זה להלכה, הוא הביא את זה, הבית יוסף אין דרכו להביא אגדתות, אבל אתם רואים שהבית יוסף הביא את זה, אתם רואים שיש קשר בין ברית המילה לבין, כמו שאמרתי, החלק של הקדושה על המבדיל בין ישראל לעמים. כלומר, נכון? כלומר, אני אומר, בטעמי הברית, הרמב״ם למשל מביא שזה למעט את כוח התאווה. אנחנו לא יודעים היום אם זה באמת נכון שדווקא בגלל ברית יש פחות, אבל ככה הרמב״ם בתור רופא אמר, זה ממעט, התורה רוצה שאנחנו לא נהיה מופקרים בעניינים של תאוות. ככה אמר הרמב״ם. פה אתם רואים, אני חושב, שבין אם זה באמת ממעט, בין אם זה לא, זה שבאיבר הזה, שהוא איבר שיכול להיות של תאווה, פה אתם רואים, הבית יוסף בעצם רומז, עם האיבר הזה אנחנו צריכים לזכור מה אנחנו, מה יהודינו, שאנחנו גוף קדוש. אם הגוף שלנו קדוש, במילא, גם, כן, גם הכלי ההולדה הזה והכלי התאווה הזאת, הוא חייב, כן, אנחנו חייבים לפעול בו בקדושה. בקדושה זה על ידי מקדש עמו ישראל, על ידי חופה וקידושין. וההפך מהקדושה זה ביה על הגויה. כן, כלומר, במילים אחרות, באיבר שעם הכי הרבה תאווה, שם יש את החותם הזה שנזכור, זה ישמור אותנו, כן? גם כשאדם מרום מן המצוות, אין עליו כלום, הוא צריך לזכר בברית ולזכור כמה זה חמור וכמה חשוב החיבור לקדושה, לעם ישראל, ולא להיבדל. ואנחנו מבינים מה כתוב פה בעצם, שמי שהולך ללגויה, זה חמור יותר מכל עברות כולנו. לראות שהרמב"ם כותב ללכות איסורי ביאה שלא כתוב, איפה כתוב איסור מפורש. הוא אומר, אף על פי שלא כתוב מפורש, אל תחשוב שיהיה קל בעיניך, הוא אומר, זה יותר חמור מכל עבירות כולם, כי הוא מוליד בן לעבודה זרה, והוא פורש עצמו מכלל ישראל. אז תראו, הבח מאוד מאוד העריך בזה, תראו, יש פה בח נפלא, תראו במקור 14, הוא אומר, למה הוא כל כך בעריך, בזכותה נחרט לו ברית על נתינת הארץ, דרך אגב, תסתכלו בספר, בעולת ראיה, רב הביא שם את ספר שער חצר, יודעים את זה? שער חצר רבי בן שמעון ובן שלמה. אחד מגדולי הספרדים, חכם מרוקאי לפני 250 שנה, כתב שער החצר, ספר שכולו שבח על ארץ ישראל, מלא מלא מצוות שקשורות לארץ, ומביא את כל המדרשים, את כל חז"ל, יצא עכשיו במכון תורה וארץ, הוצא שני כרכים בצורה מוגדרת, רב מיימון כותב, הוא היה חרדי, כאילו חניך הישיבות החרדיות, הוא כותב, בזכות ספר שער החצר הוא נעשה ציוני. אז הרב שם מביא את שער החצר, ששער החצר אומר, שער עושה שם גימטות בין מצוות מילה לבין מצוות ארץ ישראל, והרב ממשיך את זה שם. אז תראו, הרב מאוד, זה דרך הסוד, הרב שם מביא שם גימטות, לא משנה, תסתכלו בסוף כרך א', אני מביא לכם פה את הבח, אומר הבח, תראו מהר, אבל זה בח נפלא. כתב בית יוסף, נראה דיינו ודכתיב, והיום הוא קראת השם את אברהם ברית לאמור לזכה נתתי, ושגגה הוא, טוב, הוא אומר, הוא הביא פסוק אחר, וצריך לומר בקרובו פסוק שכתוב פרשת מילה, והקימותי את בריתי ונתתי. ואך איתה בפרשית פרשת מבה, אבל פסוק זה, אם קיימים בניך את המילה, הם נכנסים לארץ, ואם לאו, הם נכנסים לארץ. אומר הבח, ויש ליתן, יש לתת לב, לאיזה צורך העריך רבינו בדרוש זה? כנראה שהיו מתרשלים במצוות, אז אומר, מה, למה רבינו, למה הטור כל כך מעריך? אומר, כנראה התרשלו במצווה זו, אבל אומר, זה דחוק, כן? וזה לא שמענו מאבותינו מזקנינו, כי הלא אין הדור שהיה שרוי רבינו בתוכו כל כך רחוק מדורנו זה, ואילו היה דבר זה בדורו היה נשמע גם לנו.
הבח לא חי כל כך הרבה שנים אחר הטור, 300 שנה, קצת פחות. אז הוא אומר, לא שמענו שהתרשלו במצווה הזאת, עד היום אנחנו ברוך השם לא מתרשלים במצווה הזאת. אז מאיפה אתה אומר את זה? תשובה. אבל נראה, בקושטה, שגם בדורו היו רבים נכשלים באבון זה, כמו שנמצא בדורנו. מה זה נקרא להיכשל באבון מילה? תראו מה הוא מסביר. כמו שנמצא בדורנו שאין נזרים בקיום מצוות מילה כמאמרה. מה הכוונה? והוא כי עיקר המצווה להיות עליו אות ברית קודש מאותיות שמו של הקדוש ברוך הוא. לשמור את כל גופו מכל תומעת עריות. והנה הרבה נכשלו באבון זה לתמות אות ברית קודש בעריות ובייחוד בבנות הערלים. ומולידים בנים לעבודה זרה. וגם רבים באים אל נשים פנויות בנידתן ונעשה להם כיתר כיוון שישראלית פנויה. ועל כן נעריך רבינו בדרוש המילה, כמה גדולה היא מקיים אותה כמאמרה, שלא יהיה פוגם אותה, כי מלבד שיש בצד קראת ונחתו על היו"ג בריתות, ולא נקרא אברהם שלם עד שנימול, עוד דבר גדול מזה, שקריטת ברית על נתינת הארץ אינה אלא אם בניך מקיימים את המילה, ואם לאו אין נכנסים לארץ, אם כן נשמע שבון זה, והוא כשפוגם עוד ברית קודש, דינו מקיים מצוות מילה להיות דבוק בקדושת שמו יתברך, אלא נדבק אל החיצונים, דבר זה הוא מחזיק גלותינו בין האומות שאין נכנסים לארץ. ועוד דבר גדול מזה, שמצלת אותנו מדינה של גיהנום. וכשישראל באה לגויה, נמשכת אורלתו, ודומה כמי שאינו נימול, ונופל בגיהנום, כדידי הפרק שני די רובין. הוא מביאו בית יוסף. עוד גדול מזה, שעל ידי שמפר ברית לפגום עוד ברית קודש, ונמשכה אורלתו, אף על פי שיש בידו תורה ומסים טובים, אין לו חלק לעולם הבא. צא ולמד משה רבינו, והוא דסגולת מצווה זו, כשמקיימים אותה בזמנה, גורם שיהיה נדבק בקדושת שמו יתברך, שלא תהיה נפגמה ונטמעה בשום ביאה בעבירה. וזה שכתב רבינו, על כן צריך להיזהר בה מאוד לקיימה בזמנה, ושלא יהיה פוגם בקדושתה בשום ביאת איסור, והוצאת זרע ולהטלה, כן נראה לי דעת רבינו בדרוש זה. אז תבינים שהבח הבין שחלק מהקדושה של הברית, זה כל האיסורים, שכן, זה, קדושת הברית הוא ההפך מהאיסורים שיכולים לעשות באיבר הזה של הברית, שעל כולם האיסור הגדול ביותר זה ביאת הגויות. אבל זה נראה שזה מצד, עכשיו מביא מהרמב"ם, מצד שהוא מביא ילד לעבודה זרה. אתה צודק, אבל אז תגיד, אז מישהו מביא, אז אם היא לא בזמן של הריון, אז יהיה מותח חס ושלום, אבל זה לא, הכוונה היא, בזה שביאה עם אישה כזו יכול להביא ילד לעבודה זרה, אז ממילא כל ביאה איתה היא היום ונורא. אתה מבין, אני אומר, כי זה העם של עבודה זרה, זה, כן, זה אתה בחרתנו, זה ההפך מה אתה בחרתנו, זה ההפך, זה לערב אותנו, זה לעשות אותנו עם ככל העמים, זה לגמור את עם ישראל, בסדר? אז תראו, מה אני אומר, מה חידש לנו הבח? קדושת הברית, כאילו הברית מילה, איך? כי זה שאמרתי, ישראל נקראים נימולים, וההפך זה הגויים. אז חיבור של המילה אל הגויים זה ההפך מהמילה. אז כמו שאמרנו, המילה היא בשר, היא בפועל, אבל אם אדם עשה בפועל את הברית מילה ובא לגויים, אז זה כאילו לא עשה ברית מילה. במילים אחרות, מה הוא רואה הטעם של ברית המילה? לשמור את הדבר הזה, כלומר, קדושת כן, הרב יקרא לזה קדושת המין, כן, כלומר, במה אנחנו, הביות המותרות לעומת הביות האסורות, זה הקדושה, לכן אמרתי, למה איסורי ביה הרמב"ם כתב בהלכות קדושה, זה ברור, בזה אנחנו שונים מן הגויים. הגוי מותר לבוא, לגוי אין חופה וקידושין, אין מחויבות. לנו כל זה, הכל מלא מחויבות. כן, כל מתן תורה היה קשה לישראל, הוא רמז על זה. זה לא ניתן בשמחה לעמל, הסכם משפחות. כל איסור הרעיות היה קשה להם. איסור הרעיות, הוא המבדיל אותנו, הוא המחייב אותנו, הוא גורם, אבל הוא עושה לנו. ובזה אני רוצה לסיים. תראו את הדבר הנפלא שהרב כותב, עולת ראיה. מה אתה אומר? לא, ביי מרב. תודה. ברוך אתה, אדמה, אלוהים, מכונם, שהכל שבועד אחת שכל חי ברוך העולמים. תראו, אומר הרב במקור 15, דבר נפלא, וזה אנחנו נסיים. המילה באה לא רק למעט את התאווה המינית, שאת זה מי אמר? הרמב"ם במורה נבוכים. אומר הרב, זה לא רק זה, היא באה לעדן את תאוות המין, שתהיה ממולה בעדינות עליוניות הרוח שבאהבה, המתגלה באהבת המין בתכונתה יותר עליונה. תמיד הרב, תמיד עולה קומה. אומר, זה לא, למעט זה לדכא. אומר, זה לא למעט, זה בא לעדן. לעשות את זה עדין יותר, טוב יותר, טהור יותר. העורלה אינה נותנת לאהבה זו להתעדן, והצד הבהמי החומרי שלה גובר
על הצד האידיאלי, והשחרון הבשרי מזהם את כל הנטיות הנאורות והיפות, היא אוטמת את נביאתה, כן, כמו אוטמת, כאילו, כי זה כמו מכסה העולה, זה אטום, אוטמת את נביאתה של תשוקת החיים ממקור הכל, ומתה אותה, או הוא מתה אותה לצד החלקיות והפרטיות המנותקת ממקור הכל. הפרטיות והחלקיות זה רק הנעת המין, זה רק הנעת התאווה, בלי מחויבות. אצלנו הנעת המין והנעת התאווה הזאת תהיה קשורה למחויבות של חופה וקידושין. וחופה וקידושין זה גם כן המשך הולדה והמשך תולדות. זה עסקת חבילה. יש מצוות עונה ויש מצוות פורבו, אבל אצלנו זה ביחד, נכון? מקדש שבו ישראל לתי חופה וקידושין, כלומר, אז כל קשר אל אישה הוא גם קשר של הטבת הדורות, הוא גם קשר של ילדים, הוא קשר של דור הבא. אז אצלנו הטבה היא לא אנוכית רק. כל דבר שהוא קשור גם לאנוכיות הוא מיד קשור גם להמשך. ולכן אמרתי, זה מצלחן הברית, עכשיו אתם מבינים, גם הנישואין זה בעשרה וגם הברית זה בעשרה. כלומר, כי זה דבר ציבורי. כלומר, אנחנו לוקחים את ההנאה שיכולה להיות הנאה פרטית מגושמת, אנוכית, רק של סיפוק מיני, וקושרים אותו ומעדנים אותו, והוא נהיה לא רק למשהו מיני עצמי אנוכי, אלא למשהו, כמו שאמרתי, כללי, שממילא הוא הטבת הדורות, נכון? אז עוד פעם, העולה אינה נותנת לאהבה זו להתעדן, והצד הבמי החומרי שלה גובר על הצד האידיאלי, והשיכרון הבשרי מזהם את כל הנטיות הנאורות והיפות, היא אוטמת את נהוויתה של תשוקת החיים ממקור הכל, ומתה אותה לצד החלקיות והפרטיות, כן, נביאה של תשוקת חיים. למה נביאה? כי משם מגיע חיים לעולם, נכון? כמו שהתחלנו בגמרא, המקום שעושה פרי, עושה פירות, ומתה אותה לצד החלקיות והפרטיות המנותקת מקור הכל, ואנו נכנסים לברית קודש, שעל ידו מתגלה הציוויון של המשכת החיים לדורות בתכונה הקשורה ליסוד הכל, אשר בהופעת אורו מובלעים כל החלקים בזיו הכללי של הכל, ומאירים גם הפרטים בזיו אשר למקום הכללי של הכל. גם הפרטי, גם הנאה הפרטית, היא מחוברת לזיו אשר למקור הכללי של הכל. המילה מכינה את האפשרות לתכונת ההתעלות של האהבה המינית, כפי מה שהיא מוטבעת בצורתה הרוחנית של רוממות הנפש, עד שאפילו בעת התגבורת הגופנית, כן, כמעשה תשמיש, ביה, גם בעת התגבורת הגופנית אינה עוזבת את אורה הרוחני. על כן יהיו נמשכים על ילדה, כן, כלומר יהיו נמשכים על ידה על ידי אותו איבר של הברית, ילדי קודש, פרי אהבה טהורה. כן, זה האהבה הדינה הזאת. הילדים נוצרים מאהבה טהורה, מאהבה שיש בברית. ובזה המילה היא באמת עוד ברית קודש, ונקראת תמיד על שם ישראל, הברית נקראת על שם ישראל, שהאידיאליות הרוחנית מונחת בטבע נשמתם הלאומית, ולא תוכל העשרה את עורלת הבשר לתן את התכונה הלאומית אשר חסרה בתחילת היצירה, אלא על ידי התבטלות רוחנית גמורה לכללות האומה הישראלית. שמתם לב? כאילו, התבטלות לכלל ישראל. הברית צריכה ציבור, עוד פעם, לא תוכל העשרה את עורלת הבשר לתן את התכונה הלאומית אשר חסרה בתחילת היצירה. למה זה חסרה בתחילת היצירה? כאילו, אדם לא צריך... איך? בהתחלה המשותבה. עוד פעם? בהתחלה המשותבה. אולי. לא, שאדם עוד נולד הראל, או נולד עוד לא נכנס לברית, לא נכנס כאילו לעם, נכון? לא תוכל לעשרה את תורת לתת תכונה לאומית אשר חסרה בתחילת היצירה, אלא על ידי התבטלות רוחנית גמורה לכללות האומה הישראלית. מתבטל, כמו שאמרת, עולם של חובות, לא שאלו אותו, הוא מתבטל מיד לכלל ישראל על ידי חותם ברית קודש. אבל בכלל, אין העורלה קרויה כי אם לשמם של גויים, נכון? אין העורלה קרויה... כן, זה משפט נכון, בהתחלה שזה משפט טעות, וזה נכון. אבל בכלל, אין העורלה קרויה כי אם לשמם של הגויים. הגויים נקראים ערלים. גם אם הם יהיו נימולים בפועל, הם יקראו ערלים. ומוליהם הם ערלים. גם אם הם עשו מילה, הם ערלים. ככה משנה בנדרים אומרת, אדם שנודר מן הערלים, אז אסור בגויים, אפילו אם הם נימולים, כי הם קוראים ערלים. גם הישמעאלים קוראים ערלים. הוא אבשלום קור, תמיד אומר הערלים, גם על הישמעאלים. צודק, משנה בזה. והיהודים נקראים מולים, גם אם היהודי לא עשה ברית מילה. נכון? תמיד יש בדיחה, יוסי להמואל, זכרונו לברכה, זה היה לוקח את התינוק, אומר, נתת לי גוי, קיבלת יהודי. הוא אומר להביא הבן. אבל זה לא נכון, כי מבחינה אמיתית, גם אם הוא לא היה עושה ברית הוא ישראל. אבל כמו שאמרנו, מה שהרב אמר בניה בהתחלה, על ידי הברית, אז
יש כלי מכיל להכניס את הקדושה, אבל באמת סגולת ישראל קיימת בכל יהודי. אז אומר, אז, אבל בכלל אין הרולה קרויה כי אם נשמם של הגוי מוליים הם הרלים, והרלי ישראל ומעט זאת הם מולים, שאומנם חסר היה מילה פרטית, את השלמת היציאה אל הפועל של הקדושה האידיאלית בתוך הפרט, כלומר, יוצאים לכוח אל הפועל צריך ברית ממש, אבל התכונה של הכשר המילה של הדורות כולם לא תימחק על ידי זה. אפילו הוא לא עשה ברית, התכונה הזו לא תימחק, והרי הוא באמת מעול וחתום באות ברית קודש. בסדר? אז זה המילה, הרב אומר, המילה כאילו היא באה בעצם לידן, היא מרוממת, כן, באותו איבר שאנחנו באיבר הזה יכולים לעשות תאוות ויכולים לעשות עבירות ויכולים למחוק את הזהות היהודית ולהתערבב ולהידבק בגויים, עם האיבר הזה עוד חתם עוד ברית קודש אפשר לעשות קדושה, כמו שאמרתי, אנחנו מקדשים עמו ישראל דרך ופעם קידושים, אנחנו מתחברים לכלל, אנחנו מעדנים אותו, אנחנו מעלים אותו, קידוש החומר, קידוש הגוף ממש, חותם עוד ברית קודש ממש תבוע בנו, וזה מלווה אותנו כל החיים, וזה מוביל אותנו, כמו שאמרתי, שבזה, כמו שאמרתי, בזה אנחנו, זה אולי הדבר המבדיל בינינו, כמו שאמרתי, זה לא סתם נכנס כל איסורי ביה, נכנס לעניין הזה של קדושה, וזה התורה כל הזמן חוזרת, והתקדשתם, ואתם קדושי, ולא תטמא ארצתכם, ולא תטמאו כמו טומאת מצרים, וכן הלאה, כל הזמן התורה מדגישה את הטומאות אשר נטמאו הגויים, כל האיסורים שהם עושים לעומת אנחנו, שאנחנו עם קדוש, אנחנו מעדנים, כן, אז הרב אומר, לא לקוח של ה... כמו שאמרתי, של ה... לא של הלחנוק, או כמו שאמרתי, למעט, אלא לעדן. כשאתה מעדן, כשאתה מחבר את זה לעניין כללי, אז בסופו של דבר זה נותן גם סיפוק הרבה יותר. כן, כל דבר שזה יותר אידיאלי, אז בסופו של דבר הוא גם הרבה יותר ערכי, ואדם מרגיש, כן, אתה מחבר את המצווה למשהו כללי. לכן המצוות האלה הן מצוות שהן כלליות, הן מצוות שהן נעשות בציבור, אנחנו בכוונה מזמינים, אנחנו אפילו מסרנו את הנפש על זה, ובזה אני מסיים את הרמב״ם, אתם רואים, מאוסי, ככה הרמב״ם מסיים את הלכות מילה, מאוסי היא הרולה שנתגנו בה הגויים, שנאמר כי כל הגויים הרעילים, וגדולה היא המילה שלא נקרא ורמינו שלם עד שמה, שנאמר תלך לפני ויהיה תמים, ויתנה את בריתי ביני וביניך, וכל המפר בריתו של ורמינו והניח אור לתום, השרה ומי שיש בו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק לעולם הבא. בואו ראה כמה חמורה מילה שלא ניתנה למשה רבנו עלייה אפילו שעה אחת, אף על פי שהיה בדרך. כן, שלא נתלה למשה רבנו עליה אפילו שעה אחת, אף על פי שהיה בדרך. כן, מה שקרה לו עם הבן, בגלל שהוא לא מעל. וכל מצוות התורה נחרטו עליו שלוש בריתות, שנה דברי הברית, מלבד הברית אשר קראת איתו בחורב, שם הוא אומר, אתם צריכים כולכם וברכה בברית, הרי שלוש בריתות, אבל המילה נחרטו 13 בריתות, עם אברהם אבינו והרמב"ם מונה. עד כאן.